هم مش عايزين يجتهدوا ومش عايزين يفهموا. بعدين يا محمود افهم ان شاء الله فندم. There is some movement. I don't want to, well, maybe choose my words. There's some movement. There's been a response from there's been a response from the opposition, but yes, I'm sorry, from Hamas. But it seems to be a little over the top. We're not sure where it is. There's a continuing negotiation right now. ليلكم قله متعصب قله. ننقل لكم المشهد والصورة. هذه الأبراج المصرية السكنية التي كان يتم إنشاؤها في شمال غزة، تحديدا في غرب مدينة غزة. هذا المكان المدمر تماما بعد انسحاب آليات الاحتلال بالأمس من هذه المنطقة. هذه الأبراج الآن وهي في إنشائها عادت لا تصلح للسكن قبل بداية السكن بها. هذا هو المشهد ننقله لكم من منطقة حي الكرامة غرب غزة. هذه الأبراج السكنية المصرية التي هلت عليها العديد من القذائف المدفعية في هذا المكان، وهذا هو المشهد. גם שומעים את נתניהו אומר הערב באופן מפורש, הנחיתי את צה"ל להתקדם לעבר רפיח. זה גם דברים שאמר שר הביטחון גלנט לבלינקן. כן, אבל עכשיו נתניהו אומר, הנחיתי את צה"ל, כלומר לא אנחנו נפעל ברפיח, אלא הנחיתי את צה"ל לפעול גם ברפיח. פעם ראשונה שאנחנו שומעים את זה, אבל צריך להגיד שבין הנחיתי את צה"ל לפעול ובין איך לפעול, או מתי זה יקרה, זה לא יקרה מחר בבוקר, וכמו שזה נראה גם לא בשבוע הקרוב, צריכים להתרחש שני אירועים. קודם כל, פינוי של אזרחים. התמרון, הפעולה הקרקעית ברפיח לא יכולה להתבצע כשיש שם 1.2 מיליון עזתים. זה פשוט בפיזיקה, זה לא עובד. צריך לעשות איתה משהו. ישראל לא רוצה לתת להם לחזור לצפון הרצועה. אז לאן כן? אולי לאזור של ח'אן יונס. אם רוצים לתת להם לחזור לח'אן יונס, צה"ל צריך קודם לסיים את הפעולה בח'אן יונס, ואז להתחיל את הפינוי שלהם. פינוי של למעלה מ1,000,000 עזתים זה משהו שלוקח יותר מיומיים שלושה, זה דבר אחד. ודבר שני, לא פחות מסובך, זה התיאום עם המצרים. המצרים בינתיים עוד לא נתנו את האור ירוק מהצד שלהם, הם פוחדים שיקפצו להם על הגדרות, שיקפצו להם לתוך השטח. זה נכון גם לגבי ציר פילדלפי וגם לגבי רפיח. להגיד שגורמי הביטחון הישראלים העלו כבר בפני המצרים את האפשרות לפעילות צבאית באזור רפיח, בצד העזתי, לאחר סיום המבצע באזור ח'אן יונס, אזור צפוף שבו על פי הערכות יש מעל ל1,000,000 עזתים שהגיעו עם פתיחת המלחמה. המצרים הביעו חשש בפני ישראל מהמוני עזתים שהסתננו לשטחם. בישראל אומרים היום שיהיה פינוי של עזתים מאזור רפיח לפני פעילות צבאית באזור. בישראל למעשה טלי שוקלים לשנות את המדיניות של השבועות האחרונים ובוחנים לאפשר חזרה של עזתים מדרום לצפון הרצועה, ייתכן שבהתחלה רק נשים וילדים, או לאפשר נושא שנבחן גם תנועה של עזתים לאזורים אחרים.
אתה רואה כטב"ם. החבר'ה שאלו אם זה שלנו, כי הרי לנו יש זיק וכל מיני זה. ישר זיהיתי שלו, גם כי הוא טס נמוך, גם הרעש קצת שונה, וישר הכרזנו לכולם, אני צעקתי לכולם, כטב"ם, רוצו. התחלנו לרוץ, אני ועוד חייל, תוך רגע, ממש בשניות, נחת עלינו, התרסק ממש כמה מטרים מאיתנו, העיף אותי באוויר, כמו בסרטים, עפתי איזה 10 מטר. וואלה. כן, נשארתי בהכרה, לא יודע איך, גם לא נפגעתי בראש, אבל עפתי באוויר. הייתה לי פגיעה קריטית, בהתחלה זיהו רק דבקייה ברגל, שלי כולה נקראה, העורק הראשי נקרא, זה דימום רציני. זהו, הגיעו החיילים, אמרתי להם שאני לא מרגיש את הרגליים, לא הסתכלתי, אבל פשוט אמרתי להם שאני לא מרגיש את הרגליים, שמו לי חוסם עורקים, היה לי תמיד בכיס. הרגשת בטראומה? כלומר, אתה... לא, האמת פעלתי כמו רובוט, אתה פועל כמו רובוט ברגעים האלה. يا سكان غزة حماس تستخدمكم يستخدمونكم دروعا بشرية هو ده؟ ايوه تشرفنا بقول لك يستغلكم اهلا بدي مفروض في كل نشرة اخبار اجيب كده بن غوريون قال يا جماعة وهو اول رئيس وزراء الاسرائيل قال قوتنا ليست في سلاحنا النووي قوتنا في تفتيت 3 دول كبيرة حوالين وبالترتيب العراق سوريا مصر إلى دويلات متناحرة على أسس دينية وطائفية ونجاحنا في هذا الأمر لا يعتمد على ذكائنا بقدر ما يعتمد على جهل وغباء الطرف الآخر لمح اكتبها علم العيال اللي طالعة دي اللي مش فاهم حاجة لا عن تاريخ ولا الكلام ده كله احكي لهم اللي بيعملوا ده احكي لهم ازاي ان بلد زي أمريكا لعبة في ايدين الصهيونية العالمية. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.